סיפור על שופר. השופר שרצה להודיע שיום הכיפורים מגיע. כתבה מירי צללזון. היום, לקראת יום הכיפורים, פתאום ראו הילדים את אריאלה הגננת מביאה לגן קופסה. מה זה? מה זה אריאלה? מה זה יש שם בתוכה? אריאלה הגננת רק הרימה את המכסה. וכולם ראו יפה שבפנים נסתר משהו עטוף ויקר. מה זה? מה זה? זה שופר. בקופסה הוא שוכב כאן, מחכה ומחכה שיגיע כבר הזמן להודיע, יום הכיפורים כבר כאן. השופר חיכה וחיכה, ולפתע הוא שמע ילדים בגן שרים. איזה יופי, נהדר. בראש השנה, בראש השנה, פרש השנה אצלי בגינה. בראש השנה, סירה לבנה, עגנה לה בחוף פתאום. איזה יופי, איזה נהדר. אם כך חשב לו השופר. אם שרים, זה הסימן שיום הכיפורים כבר כאן. הוא קפץ מן הקופסה והריע בשמחה, טו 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 טו, אני מודיע, יום הכיפורים הגיע. אתה מפריע, מה קרה לך שופר? שב בשקט, אל תריע, יום הכיפורים לא בא, כי הזמן עוד לא הגיע. הגננת ככה אמרה, ולקחה את השופר לקופסה בחזרה. שוב שכב לו השופר, וחיכה וחיכה וחיכה, ולפתע הוא שמע קוקוריקו, קוקוריקו, תרנגול. מבחוץ קורא בקול. תרנגול, קוקוריקו. איזה יופי, נהדר, כך חשב לו השופר. בוודאי זה הסימן שיום הכיפורים כבר כאן. הוא קפץ מן הקופסה והריע בשמחה, טו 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 טו, אני מודיע, טו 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 טו, יום הכיפורים הגיע. ששש, אתה מפריע, מה קרה לך שופר? שב בשקט, אל תריע, יום הכיפורים לא בא, כי הזמן עוד לא הגיע. הגננת ככה אמרה, ולקחה את השופר לקופסה בחזרה. שוב שכב לו השופר, וחיכה, חיכה, חיכה. והנה פתאום ראה שהשמש כבר שקעה, ובפנים, בבית הכנסת, שם עומד כבר החזן, וכולם לובשים לבן. אז הבין כבר השופר, כי עכשיו
כבר בא הזמן, ומיד בכל עירייה. טו, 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 טו. שמעו כולם, יום הכיפורים כבר כאן. וזה הסוף. טו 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 טו, השופר קרא, טו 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 טו, לשנה טובה. טו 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 טו, השופר קרא, טו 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 טו, לשנה טובה. להתראות חברים שלי, ילדי גן נרקיס הנהדרים. להתראות, להתראות, להתראות.